לא באנו לעשות ברדק, אל תכעסו עלינו, זה לא עניין של דת, זה חג מסורתי של ילדותנו. אנחנו כאן כדי לחגוג, אל תדברו שטויות, זה לא סילבסטר חברים, זה נורידות. בוא ותרקוד איתי יחד מתחת ליום כזו רחת, אנחנו הצבנו אותה כל היום, שמנו אורות קישוטים וכוכב בחלקה העליון. אם לא מתאים עץ אשוח נביא לך דקל עם דבש ותפוח, עוד מעט גם יבוא הבדרן שלבוש באדום עם מקל וזקן לבן. הוא יביא מתנות לכולם, הוא ישיר, הוא ירקוד, יעשה בלגן. דד מרוז זה לא סנטה, מובן מאליו שמה שתמזוג לו ממש לא חלב. כבר מוכנים